יום האדמה ביפו. הפגנה התקיימה בכיכר השעון, אך גולת הכותרת הייתה הרצאתו של פרופסור אילן פפה בנושא הנכבה מתמשכת ופתרון המדינה הדמוקרטית האחת. כשמסתכלים על 1948 מהזווית של 1967, אתה רואה שהטיהור האתני היה כמעט מושלם, אבל הוא השאיר את האוכלוסייה שישראל קראה לה ערביי ישראל. אי אפשר היה להמשיך לטהר אותה אתנית למרות שניסו בין 48 ל-67, אז שמו אותה תחת שלטון של ממשל צבאי קשה. ממשל צבאי וטיהור אתני, אגב, גם בכל המקרים ההיסטוריים שאנחנו מכירים הולכים ביחד. אם אתה לא יכול לגרש, אז אתה עושה ההפך מגירוש. אתה אוסר אנשים במקום שבו הם חיים. כי הדבר הכי חשוב הרי, אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית מעורבת. אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית שיש לה זכויות כמו לאוכלוסייה שלך, ולכן הטוב ביותר זה לגרש. אופציה מספר 2 זה להכניס למעצר, למאסר, לכלות. יש כלל אחד בתיאור אתני של מדינה כמו מדינת ישראל. הוא לא נח ליום אחד. לכן הוא ימשיך בנגב אחר כך, הוא ימשיך בגליל, הוא ימשיך ביפו, הוא ממשיך היום באקו. התיאור האתני הופך להיות ה-DNA של מדינת ישראל. הוא הופך להיות התשתית האידיאולוגית של מדינת ישראל. למשל, אתה בא ואומר, אני אחלק את הגדה המערבית לשניים, כי אני במחנה השלום. אני לא רוצה לשלוט בכל הגדה המערבית. אריה A, B ו-C. זה רעיון ישראלי של שלום, זה לא רעיון של מלחמה. השטח C הוא שטח שצריך להיות בשליטת ישראל, הוא כמעט 50% מהגדה המערבית. זה השטח שבו מתבצע והתבצע עוד תיאור אתני. ההרצאה המלאה תועלה במהלך השבוע לאתר הטלוויזיה החברתית.